מדינת ישראל, משק חי וצומח, המתפתח בקצב מהיר, ללא הפסקה. למן שנותיה הראשונות של המדינה, כשזרעי הכלכלה הישראלית רק הותמנו, מלווה אותה יחידת המידע והטכנולוגיות של רשות המיסים, שע"ם. שע"ם הוא הגוף האחראי למחשוב המיסים במדינת ישראל. שורשיו של שע"ם נטועים עמוק בקרקע הכלכלה הישראלית. עובדי שע"ם, אנשי מחשבים, תשתיות ותקשורת, הם עובדי מדינה מסורים, המחויבים בלעדית לרשות המיסים ולמדינת ישראל. מקצועיותם של עובדי שע"ם, הן בתחום המחשוב והן בתחום המיסים, מספקת בסיס איתן, התומך בכל בקשה וצורך של רשות המיסים. שנה אחר שנה, חוק אחר חוק, ממשיך שע"ם לגדול ולהתפתח. ומהווה משענת מוצקה, מייעצת ומבצעת למשרד האוצר. שע"ם הוא אחד ממרכזי המחשוב הגדולים במדינה. בעזרת שני מחשבי ענק, מאות שרתים ועשרות רשתות תקשורת, מטפלים עובדי שע"ם במיליוני פעולות ביום. בכל רגע ורגע מוכיח שע"ם את יכולתו לפתח במהירות מערכות חדשות ופתרונות יצירתיים כמענה לצרכים המשתנים של מערך המיסים במדינה. הדוגמאות רבות, מיסוי שוק ההון, רפורמות במיסוי נדלן, מס הכנסה שלילי, פיצויי פעולות איבה או מלחמה בחשבוניות הפיקטיביות. שע"ם חיוני לכלכלת המדינה. לכן, תפקודו התקין מובטח בכל עת, בימי שלום ומלחמה, בהפסקות חשמל ותקלות טכניות ואף בפגיעה פיזית בחלק מהאתרים. מערך הגיבויים ותשתיות החירום של שע"ם מבטיחים תפקוד מלא בכל מצב. המערך המתקדם של שע"ם מטפל מדי יום במיליוני פרטי מידע פיננסיים שונים, ובכולם הוא נוהג בדייקנות, בזהירות ובתשומת לב מרבית. והפירות, שירותים ללא תחליף, לעובדי רשות המיסים, לעובדי הממשלה, למייצגים, למנהלי המחשוב בעסקים ולכלל אזרחי מדינת ישראל, המשתמשים בשירותיו יום-יום ושעה-שעה באמצעות האינטרנט. שע"ם, קליק ואתה שע"ם. הניסיון המצטבר של שע"ם, הידע והיכולות שלו, חיוניים להווה ולעתיד הכלכלי של מדינת ישראל. שע"ם, בזכות הטכנולוגיה, בזכות האנשים, כאן קוראים ניסים.